אנחנו בשידור חי מספר שיש אחרי? אבוטיר? אבוטיר. כולם אומרים עכשיו אבוטיר קיבל הסקטור הכי יפה והכי טוב בתחרות הזו. אמת היא, זה סקטור שכולם רוצים אותו. נכון, ואנחנו כמה שנים לא שמנו את הסקטור הזה. נכון, נכון, נכון. שאני כאילו תשים אותו, אז אתה כבר יודע מי המקום הראשון. כן, אבל לא היה... לא היה במבוקים ולא היה עצים ב... אז, היום... היו תקופות שהיה, הרי כנראה כל הזמן עולה יורדת, אתה יודע, זה לא פעם ראשונה שלי במצב כזה. כן, אבל הפעם פה אנחנו באמת יותר מ-13 דגים, פה ממש, 40-50 מטר איבדנו אותם. נתפס, אתה רואה את הדג, אבל אתה לא יכול... אפילו יש לסולם, תסתכל. הנה, הבאנו גם סולם, ניסינו להרים את החוט מעל הבמבוקים. שמתי קליפסה, איבדתי כל המשקולות. הדג מגיע... הדג לא יוצא. אתה עולה על סולם. אקליפסה, אתה משחרר את האופרת, הדג לא יוצא. ומשיכות רציניות, לא משהו קטן, משהו גדול. מצאנו את הנקודה... אז תשים סולם פה. לא, מצאנו את הנקודה הטובה פה, יש לנו פה קיר במרחק 120 מטר, 125 אפילו. יש לנו קיר כזה, אחרי הקיר הזה אנחנו עובדים. זה לא קשה להוציא את הדג משם, אבל איפה הבעיה? הבעיה שאני נתקל פה ב-70 מטר מהחוף, עשיתי מרקר, מצאתי איזה מין קשת בנויה כזו, לא מבין מה זה. החלק העליון של הרשת. המצופים? כן, משהו תקוע שם בקרקעית. יכול להיות. או שהוא חבל. יכול להיות. עכשיו... כשאני יוציא דגים, אני הפכתי את השיטה שלי, כאילו אחרי שהאכלתי פה המון, עכשיו אני זזתי והתחלתי לחפש עוד נקודה אחרת, מצאתי עוד נקודה, ובקושי כאילו אתה צריך להביא את הדג בתוך תעלה כזו, שלא יוצא לך לכיוון השיחים ולכיוון הקשת הזו. אתה עכשיו הופך לספורטאי אמיתי. בדיוק, אתה כאילו מושך אותו בתוך תעלה, עד שאתה... הוצאנו אחד עכשיו. הוצאנו אחד, הנה הוא ברשת ואני אומר, התחרות עדיין לא נגמרה. יש לנו זמן, אנחנו עדיין בהתחלה ואנחנו עובדים בסדר גמור ועושים את שלנו, ואני מקווה שאנחנו נצליח. למרות שהמועדז אמר לי, תקשיב, אני לא מבין אם באמת עשו פה מרקר, אמרת לו, זה לא יכול להיות שהם לא עשו מרקר פה. אבל עוד פעם, כשהם זרקו מרקר, יכול להיות שהם בדיוק זרקו בין, אתה יודע, בין מה שיכול להתאפס. לא, אבל לא יכול להיות, אם הוא עשה מרקר, הוא צריך לעשות מרקר לכל הסקטור, נכון? לא, מה פתאום, הוא לא יכול לעשות לך מרקר. הוא צריך לבדוק אותו, תרחק 2 מטר לבדוק, עוד מטר. בדרך כלל עושה כאילו קרן. שלוש... תראה, אנחנו התחלנו להוציא דגים אחרי שהוזזנו את כל הלוגמות שלנו. מהיום הראשון התחילו משיכות אצלנו. כאילו אחרי שעתיים, אחרי שהאכלתי את המקום, התחילו משיכות. איבדנו דג גדול, יכול להיות שהיה לו 8-9 קילו, זה היה טעות שלנו שהיה פה, ממש. היו גלים מאוד גבוהים. בלילה. והיה בלילה, והוא כאילו מנסה להרים אותו ברשת, הוא לא ראה, אחרי שהרמתי אותו כבר, הוא יצא מהמים, כאילו הרדמתי אותו לגמרי, אבל הגלים הגבוהים האלה הם באים כאילו ומכניסים אותו עוד הפעם ללמטה, ואז הוא לא הצליח להוציא אותו. התעצבנתי והוא גם התעצבן, אבל אמרתי לו, הוא יחזור. הוא יחזור, הזיכרון שלו לא מחזיק הרבה זמן, הוא יחזור. אם הוא פה, אז הוא פה. אתם יודעים שפה בערך 300 מטר מפה, יש את מה שנשאר מהוולקן. כן. נכון, אבל... שם יש מים חמים, ושם יש כל הזמן הרבה דגים קטנים. והדגים האחרים באים לשם כאילו מסביב. כן, בסביבה. וגם פה, אני לפי דעתי שהסרדינים משריצים פה ביצים ואז נכון. באים כל הדגים אליהם לפה. נכון, בגלל זה הם... ביצים, כן. לפעמים אתה בא לי פה, אני הייתי בא לדוג כאילו רגיל, לא בתחרות, אפילו אתה לא צריך להכיל את המקום.
הדגים נמצאים פה. כאילו אתה בבית... בדיוק, הם אומרים את זה, תקשיב, הם אומרים את זה. ואני אומר לך, אנחנו לא מתייאשים, ואנחנו נעבוד עד הדקה האחרונה בתחרות. ונעשה את שלנו. אנחנו נעשה את שלנו. לא חסר לנו לא מקצוע, לא... בוא, כמו שאומרים, למרחק הכי רחוק אני יכול להגיע, והגעתי ובדקתי. דיבים, אוכל, עניינים, הכל אנחנו מסדרים לגמרי. ובגלל זה אני לא מפחד. אני אומר שהכל יסתדר והכל יהיה בסדר. זה כל הזמן נוחל, לא, זה איך שהוא לא יודע. להדביק אותו? לא, אבל אז אני חוסם את הגישות, לדעתי, אם אני מדביק. אולי כן. לא, אולי סופר גלו, נקודה. אתה רוצה, יש לי סופר גלו. לא, יש לי גם שם. הקיצר, מקבוצת אבוטיר, אנחנו נגיד לכם שבעזרת השם כולנו נצליח וכולנו נהנה מהתחרות הזו. ותעבדו, תעשו את שלכם ואנחנו גם נעשה את שלנו. וכל הכבוד לשופטים, הם עובדים קשה ואני מעריך את זה. אני מאחל להם לעבוד הרבה יותר קשה. הם באמת עובדים קשה. זה טוב לנו גם. כי אני הייתי פעם שופט ואני יודע מה זה שופט כבר. זה עבודה מאוד קשה וזה לא פשוט. זה כן, אבל עוד פעם, הם כולם מוכנים לעבוד קשה ולשקוע לצול כל קבוצה 20-30 דגים במכה אחת. הם מוכנים. כן. רק שיתנו להם. נכון. זה כבר, אתה יודע, זה כאילו, אני מאחל לכם משהו בעקיפי, דרך שופטים. בעזרת השם. נכון. אני לא אגיד לכם לשנות, אז אני אומר ששופטים שיעבדו קשה יום ולילה. אנחנו מעריכים. יהיה להם עבודה קשה אצלנו פה, בעזרת השם. כמו שאומרים, זה התחילה. מתחיל. כמה סך הכל יש לכם? משיכות? היה לנו ב-13 או 15. הצלחנו להוציא דג אחד אחרי שמצאתי את התעלה הזו, את הדרך הזו להביא אותו. פה איפה שאמרתי לך, אני לא הצלחתי להוציא אותו. פה השכן שלנו, זה סולם שלו. הוא השתגע, באמת, הוא אמר, אני לא יכול, אני רואה אתכם, הדג תפוס ואתם לא יכולים להוציא אותו. הלך ישר, הביא לנו את הסולם שלו. לא, זה חבר'ה גם. כן, חבר'ה על הכיפה. האמת, הם בסדר גמור. רואים שעבותי. אפילו גם עם הסולם, לא עזר. יש לנו פה מתחרים. לא, אבל עכשיו אנחנו תפסנו את השיטה. אנחנו, יש כאלה שאמרו בשידור, סקטור 16 לפחות תוציא דג אחד. אני אגיד לו, בעזרת השם יהיה לי הרבה דגים. מבטיח לו שיהיה לי הרבה דגים. יש לי ביטחון בזה, ביטחון מלא. ולכל הקבוצות, שיהיה להם הכל טוב ויפה, ושיהנו. אג'ואד, חבר שלנו, הכי טוב. עכשיו גם... דש לי כולם. ודש לי כולם, לג'סטרים, אסה, לכל הקבוצות שהשתתפו, ולאנדרי, ולמאיה היקרים. לא מכיר. אנדרי מזלן. מי זה? הבוס הגדול. ומאיה... ומאיה היקרה. היא המלכה שלנו, תגיד לה, אבותיר אומר לך, אתה המלכה שלנו. כן. היא תשמח מאוד. בסדר. טוב חבר'ה, הכל יהיה בסדר, שיהיה בהצלחה לכולם. אני מה שנקרא מאחל לא לישון בלילה. נשבע לך עד עכשיו, אני לא נרדם, לא ישנתי מאתמול, עבדתי כל הלילה. מעצבים. לא מעצבים. מועתז נרדם ואני אין לי מה לעשות, התחלתי להפוך ולעבוד עד שנגמרה הלילה, ואמרתי אני ארדם עכשיו. תשמע, אתה צריך לקחת בחשבון שאתה 5 ימים, אתה צריך שיהיה לך כוח. נכון. אל תשכח שיום השלישי, בדרך כלל, מתחילה עלייה בטיסות. כן, נכון. זאת אומרת שהעבודה יותר קשה, ואולי להירדם בכלל לא יוצא. לא טוב, כן, נכון. אז תחשוב על זה, אולי כדאי שיש לך הפסקות ואין לך... תמיד, זה סימן טוב, אני אומר לך, סימן טוב שהשעתיים הראשונות יתחילו המשיכות אצלי. לפעמים אתה נשען פה 3 ימים, ואתה מכיל את המקום. כל חצי שעה אתה מכיל אותו, ואחרי 3 ימים עד שאתה מושך את הדגים אליך. אני יודע שזה מקום טוב, אני בטוח.
ואני אומר, אני אומר שכבר תפסתי את השיטה של המקום. זהו. יש לך דושה שלום מאלכס, השותף שלי. מהדבור. שלום, שלום. שלום לכולם. כבר שלום, אפשר להגיד להתראות לכולם. להתראות לכולם. להתראות לכולם. אנחנו מסיימים את השידור. היום אצלנו 10 בחודש, יום שני. אנחנו בחוף קורסי. עכשיו אני סיימתי את החוף הזה, ומחר אני כבר הולך להלאה. טוב, ביי. ביי.